נכון, זה עמידות. עמידות אני צריכות בפסקי 28. נכון, אימה. אם כן, אחרי הקבוצה הראשונה עוסקת בעצם העבודה ומעשה הלימוד, כלומר, הצדדים הפרקטיים, שמיעה, הקשבה, הבנה, איך לומדים, כאילו, אך על גבי זה באה הקבוצה השנייה, העוסקת באופיו של האדם. אם ברצונך להשתייך לתורה, עליך להיות תלמיד הגון. תראו ממש ביטוי חריף, הלוכי בשלוחנוך, תראו מה-26, אין מלדין תורה לתלמיד שאינו הגון, אלא מחזירים אותו למוטב, ומנהיגים אותו בדרך ישרה ובודקים אותו, ואחר כך מרגישים את בית המדרש ומבינים אותו. יש להם מתאים שאינו הגון, מה כל אחד שמגיע לפה, לבית המדרש שלנו פה, אבל אתם יודעים לגון, כן? אני חושב שאף אחד... אז מאוד קשור, כתוב, מה אתה חושב כלומר? כתוב, אם אין תורה, אין יראה. אם אין יראה, אין תורה. נו, אז איך אתה רוצה שיהודי יהיה הגון כשהוא יודע מה תורה? אתה חושב כמו תורה שלו, איזה... טוב, אז כמובן ש... כנראה מדובר פה על רמה מאוד מאוד בסיסית, מינימלית, קודם כל, זאת אומרת, איזה שהוא... יש הבדל בין דרך ארץ לזה, להגינות. לא יודע, כבר, אתה צריך שהביטוי הגון פה, אנחנו צריכים לראות מה זה... מה זה ההגינות הזאת? יכול להיות שזה דרך ארץ, כן, יכול להיות שזה דרך ארץ. למרות שנראה לי שהעמידות האלה, שהרב צבי דה מדבר עליהן פה, אימה, עירה, טהרה, תרפי השמחה, ענווה, זה לא הגינות. כלומר, זה כבר מידות יותר עליונות מהגינות סתם. אז אולי רק מסביר את זה שזה דרך ארץ. יש תורך עשרה רגילה, אז... כן, כן, מה, לא, אבל אני תראה לי לא שרב צידה פקן, כאילו... טוב, מתחיל, קודם כל, לפעמים התורה צריכה להיות הגינות נפשית מילותי ששייכות לתורה. אז קודם כל, מה הנקודה הראשונה? שמי ששייך לתורה באופן אמיתי, אז הוא צריך לגשת אליה מתוך יחס אמיתי. מה היחס האמיתי זה? יראה. ראשית חוכמה, הראשית, הדבר הראשון שרוצים לעבוד עליו, יראת השם. יראת השם, הכוונה היא, קודם כל, זה יותר מה שמדבר, איך מתבטאת היראה בפועל. אבל היראה מבטאת קודם כל שאני מבין מה אני עוסק. מה זאת אומרת? עלינו לזכור במה אנו עוסקים בתורה מן השמיים. זה צריך להבין את הדבר הזה. זה הנקודה הזאת, היא מאוד מאוד מהותית, כן? לצורך העניין, כאילו אם כל אחד בצבא, מבין שכשהוא מגיע לשיחת מחת, הוא מתרגש שומיים בגללה או משהו כזה, במה הוא עוסק? כאילו שלא זה... עכשיו מה זה יראה? הוא יודע, לא יודע מה יראה מתבטאת ב... הוא לא משקשק מפחד, אבל הוא... הוא מבין, הוא נתן, הוא יודע שהוא תשתנה. עקרונית ככה היינו צריכים לדעת. אנחנו, כשאנחנו עושים לבית ממש ללמוד תורה, זה היחס שלנו. תורה מן השמיים. מה זה אומר? זה אומר שאי אפשר לראות מפחד בבית מדרש, לא להשתוציא מילה מהפה, לא יודע, לכל... לא יודע. לא לשים מפרסים לרגע רגל על רגל באמצע השיעור, לא יודע, יכול להיות שכן אפשר. כן, אבל קודם כל השאלה היא... כן, צריך שיהיה לנו יחס נפשי, בריא, וזה גם אפשר לצפות. שאני אומר, נכון, אני לא מצפים כל אחד שמגיע פה לגיל שנה א', שיבין שזה תורה מן השמיים. זאת אומרת, מה אתה רוצה? אם אין תורה, אין לי רע, איפה נמצא? זאת אומרת, אם לא היינו, אם היינו מבקשים ממנו שבין מה הוא עוסק, אז אולי מגיע, לא היינו יכולים לראות מספר אחד, נכון? כלומר, באמת הם לא מבינים מה הם עוסקים. אנחנו לא מבינים מה אנחנו עוסקים, אבל יש לנו מבינים, אבל אנחנו קצת מבינים כבר יותר. זה תמיד שאלה כזאת, זה מי נגיד, בחומש חיכה בפלאפון, לא מדבר יפה. גם לענות לפלאפון זה לא טוב, בטח חבר'ה שמשחקים בפלאפון, נכון? זה בא עם כל קצת דבר. משחקים לך תוך כדי, אתה לא יודע ככה, משהו כזה. עד כמה, אני אומר,
אצלנו, אולי גם אצלנו יש מקום יותר לתקן, קצת לתקן קלקולים כאלה ואחרים. עד כמה יש מקום להיאבק עם זה? או לא, לפעד עוד מה אתה רוצה? ברור שהוא לא היה עושה את זה אם הוא היה נצא אצל המחת. שוב, אני אקד דוגמה כזאת או משהו כזה. זה ברור. נו, אז הוא לא מבין שהוא מינימום אחת פה, הקדוש ברוך הוא. או התורה הזאת שעכשיו לומד, מה זה תורה? אלא מה, יכול להיות שזה אלוקים זה משהו חשוב וכו' וכו', אבל הוא לא מרגיש שהרב שלו זה אלוקים. הוא לא מרגיש שעכשיו הוא נפגש עם דבר אלוהים חיים גם... אבל אולי זה נכון, כאילו, אז לכם אני יכול... כלומר, לא... זה שאלה כזאת, אתה מבין? עד כמה נכון ל... לדרוש דברים שהם כרגע לא באים בטבעיות, כי באמת לא מבינים שזה תורה מן השמיים, לא מבינים שזה תורה זה משהו חשוב מאוד מאוד מאוד. אז עד כמה לדרוש סימפטומים מעשיים של זה או לא. שאלה, אני אומר, אני רק מעריך, בשונה הוא כתוב שמי שלא נגון זורקים אותו, טוב, אני לא בטוח, אולי לא כל אחד שצריך בפלאפון הוא כתוב מי שלא נגון, אתה מבין? לא כל אחד שצריך בפלאפון הוא פה נגון מי שלא נגון. נכון שעיקר החילוק הוא קלקול מידותי או חוסר הבנה, זאת אומרת, אני חושב, אחד שצריך בפלאפון זה שיעור, הרבה פעמים באמת זה לא קלקול מידותי. לפעמים זה כן, לפעמים זה סתם חוצפה כזאת או משהו כזה, אבל מי זה בא מתוך זה שהם לא מבינים כך מה החשיבות של תורה, מה החשיבות של זה, בסדר, לא... צעירים גם בגיל יותר או משהו כזה, יכול להיות שגם יש הבדל כמובן בין אנשים מבוגרים לאנשים צעירים יותר. אנשים עוד בגיל שנה א' הוא ילדותי מאוד, זה לא ילדים שמבוגרים כל כך, אבל זה... לא... זה לא בא, אז זה לא יוגדר לנו כחוסר הגינות, אני אומר. לא יודע, זה סוגיה, מה? לא יודע, מה להגיד. אבא, מה שהשולחן ערוך אומר, באמת להלכה עשו את זה? בישיבות? לכן אני אומר, כי אני לא יודע בדיוק. ודאי שום בישיבות לא עושים ככה, ש... לא, מה אתם לא עושים ככה? אני חושב, כשעושים מבחן קבלה לישיבות, זה אין דם משהו כזה, או... ודאי שאם יראו תמיד שלא הגון, ידברו איתו על זה ויחזרו אותו בתשובה. השלמה תמיד שלא הגון. זה הגדרה מאוד לא... זה שאני אומר, השלמה זה ידי שהוא... אם הוא רוצח, אז בסדר. ואם הוא איך שהוא רואה את הרב, אומר, וואלה, הרב, אתה זבל, אז בסדר, ברור שזה תמיד שלא הגון. אבל לא מדובר, לא, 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 חבר'ה, לא עושים ככה. מה זה מראה? כאן אני שואל, מה, נשאר בפלאפון לא ימצא שיעור. אתה מדבר עם הרב, פתאום באמת הרב, אפילו שואל שאלה, יש לו פלאפון אגב, סליחה, אני רוצה רגע לענות. זה נקרא את מי שנוהגון? אני לא בטוח שהדבר כזה יעיפו בבית מדרש היום. יעירו אולי, אבל... לא יודע, זה אני אומר, זה רמות של הגינות שבאמת לא ברורות לי, וגם ברור לי שיש גם הבדלים בין בית מדרש ישיבתי לבין מדרש מכינתי במובן הזה, זאת אומרת... מותר לי ללמד תורה בלי מעשייה? מותר מסתומים. הם עדיין לא הגונים כל כך שם כמה הרויצחים האלה. רוצים לעשות בתשובה עכשיו, לאט לאט הם מנקים את חטאים. בסדר, כלומר, יש לך ישיבות שהם לחוזרים בתשובה ולאסירים נמלטים ולא לאתרוגים. נכון? אז ברור שגם בזה יש הבדל. בקיצור, אני לא ברור לי באמת לגמרי מהי רמת ההגינות המדברת פה. אני אומר, גם הרב צבי יהודה, אני אומר שהוא התכוון שהמידות האלה שכתוב במשנה, אימה, עירה, שמחה, טהרה, זה ההגינות, כן? ההגינות שהוא דבר לה פה זה שוב יותר בסיסי, יותר מינימלית, רק אני עדיין לא ברור לי באמת ההבדלים האלה, אבל אני באמת חושב שכל בית מדרש לעצמו צריך לקבוע לעצמו איזשהם סטנדרטים, כי הוא קובע סטנדרטים וקריטריונים, זאת אומרת. אם הוא יביא טלוויזיה ויתחיל להסתכל סרטים פורנוגרפיים, אז זה לא הגינוי, לא נמצא משהו מקלקל אותו, אלא סתם זה... אתה נמצא במקום שדורש מינימום של זה, מה אתה... טוב, יש פה... חמי, לפעמים אתה רואה שהחוסר הגינוי זה קלקול מידותי, לפעמים אני אומר, הוא בא מתוך
הרי ברור שלא כל אחד שבא לפה, אפילו נכנס פה, נגיד, עם מכנסיים קצרות וגופייה לבית המדרש. באמת, נו, אתה... אתה יכול, יש כאלה, זה קלקול מידותי. כי מה, אפילו מינימום, אתה גם ילד בן 18 יכול להבין שזה לא צורה. זה לא צורה. כמה אתה עושה את זה? אתה לא בן אדם. אז זה אולי הוא לא אגון. ולפעמים באמת יש כאלה שיכול להיות שהם ילדותיים עדיין, וחושבים שזה גזעי, ולא מבינים את זה. זה לא לא עגול, אתם מבינים? כן. ואני... מבחינתו זה בסדר גמור. פשוט לא מבין את היחס של ה... שאמור להיות לתורה. כן, לא מבין את היחס כל כך. וגם לא, אני... אבל אתה שינתו, אבל גם אתה לא מבין את היחס, אתה מבין את ה... יש פה בית מדרש, זה התרשות שלו. לא תמיד אני עושה את זה כי אני חצוף, כשאני מטריס נגד הבית מדרש. ואני סתם... קיצור, זה... זה את זה, לא יודע, אין לי... זה דבר עדין, באמת, אבל צריך להיות כל דבר לגופו, כן לא. טוב. נרשית רחומה יראת השם, כדי שלא נזכור מה אנו עוסקים בתורה מן השמיים, בדבר הרבי שאותו תורה מסיני. כל הערך של עצם מעשה הלימוד תלוי באיזו גישה ניגשים לדברים לימדים. יש ערך התורה מן השמיים, שיראית אלינו, אבל כאשר היא נלמדת מתוך חימה ויראה. תורה הנלמדת שלא מתוך חימה ויראה היא הבל ושקר. יש אנשים מלומדים בתלמוד. וגם אצל הגויים אפשר שיהיו מלומדים כאלה עוסקים בתלמוד. מתוך חסרון של יחות נפשית אמיתית. עליהם נוגש את הלימוד מתוך שייכות עצמית. ולא לרמות את עצמנו ולא את הקדוש ברוך. יראה, אתה עוד נקודה, למה זה מאוד בעל שייכות עצמית? שייכות נפשית, כאילו. הנה, יראת התורה היא שייכות נפשית. מעניין. בדרך כלל, היראה מבטאת ריחוק, לא שייכות. נכון, זה יהפוך. נראה משהו, כאילו... אני אומר פה הפוך. כי היחס האמיתי שצריך להיבנות כלפי תורה מן השמיים, דווקא כשהוא נבנה, יש פה משהו מאוד עמוק, אני חושב. מאוד ארוך גם בבנייתו. דווקא יחס לתורה שנבנה מתוך יראה, מתוך הבנת המקום שלי מול האינסוף האלוקי ומול זה, כן? דווקא ההבנה הזאת עם המחדיר לעצמי הנקודה הזאת, זה בונה בי שייכות יותר עמוקה, יותר נכונה לתורה. ולקודש ברוך הוא. כי זה משהו אמיתי, אני חושב. אם אני שם עצמי במקום לא נכון, אז אני לא בלתי אשתך לקודש ברוך הוא, אני אשתך למשהו אחר אולי, אני אשתך לעצמי, אני אשתך לקודש ברוך הוא. דווקא כל הזמן ההבנה הזאת, הענבה הזאת, אני גונש פה לענבה, זאת נקודה, העירה הזאת. העירה לכן, העירה זה, הענבה זה ביטוי מעסיק פה עולה יותר. העירה זה קודם כל שאני כל הזמן מבין טוב טוב מה אני עוסק פה. למשהו שהוא אחר לגמרי מכל מה שאני חשתי וחשבתי ומבין, זה משהו אחר לגמרי, התורה מן השמיים. ודווקא ההבנה הזאת היא בונה בי לאט לאט שייכות יותר נכונה לתורה. אולי אם את זה מתחיל עם משהו אחר, אולי מאהבה? תורה שלא, אני מתחיל מאימה ואימה, לא מאהבה דווקא. בתוך העירה בסוף, אתה יודע על אהבה. תמיד אהבה מתחילה מהעירה. כידוע, שתי האותיות האחרונות של העירה זה אהבה. זה עירה, ואז אהבה. נכון. תתחיל באהבה, אתה תגיע לתוך העירה. נכון. יראת התורה היא שייכות נפשית. ואז לרשע אמר אלוהים, אני חייב לספר חוקיי, אבל אם אדם יש לו יראת התורה, הוא לא רשע, אז יש רשות לספר חוקיי. יראת שמיים ואמונה מבטאות שני עניינים שלובים וזרים. טוב, בוא נעצור פה, בסדר, בוא נעצור.